נפתח בדברי הגמרא במסכת ברכות. גמרא במסכת ברכות דף סמך ג' מביאה לנו אמר רב יהודה היימן דנפיק ביומי ניסן וחזה אילנד מלבלבה בעיה לממר אחי. ברוך שלא חיסר בעולמו כלום וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות להתנאות בהם בני אדם. אני צריך לברך אתכם בחודש טוב ומבורך. שהחודש הזה שהתפתחנו בו, ברכנו אותו בשבת קודש, והתפללנו שהחודש הזה לטובה ולברכה, חודש ניסן, הוא חודש הגאולה. בעזרת השם, נקווה ונתפלל שבימינו בקרוב, ובשנה הזאת יהיה רצון, שתהיה הגאולה לעם ישראל, לכלל ולפרט. ואז העולם יהיה עולם חדש, שמיים חדשים וארץ חדשה, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, בעזרת השם. אז יש לנו מצווה, אחת המצוות שחכמים תקנו, כיוון שדבר שבא מזמן לזמן, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. שאנחנו חיים, ואנחנו רואים ונהנים מהבריאה שלו, שהוא בריאה נפלאה מאוד. אז צריך לברך את הברכה שלא חיסר בעולמו כלום, כלומר יש לנו הכל, כל מה שאנחנו צריכים. הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. הזוהר הקדוש מפרש שבפסוק, סליחה, בממרה הזאת, בברכה, יש לנו כאן את ארבע המדרגות שיש בעולם. דומם, צומע, חי, מדבר. ואם נחזור קצת הלאה לכיוון יום הכיפורים, שאנחנו מתפללים בעל חטא, שחטאנו לפניך, שגרמנו פגם ומום, בדומם, בצומע, או גלגולים, חס ושלום צריכים להתגלגל, בדומם, בצומח, בחי, בלתי מדבר וחי מדבר. דומם זה כולל את כל מה שאנחנו רואים על הארץ. ואפילו גם בשמיים, כמו שכתוב, הכל היה מן העפר, והכל שב אל העפר, ואפילו גלגל חמה. זאת אומרת, גם השמש הזאת שאנחנו רואים אותה, היא יסודה מעפר. הירח, הכוכבים, כל מה שקבע השם יתברך בעולם, יסודו יסוד עפר. אז שלא חיסר בעולמו כלום. הוא ברא בו, בעולם הזה ברא, בריאות טובות, זה בעלי חיים. ואילנות טובות זה צומח. לענות בהם בני אדם זה המדבר. זאת אומרת, גם בני אדם, הקדוש ברוך הוא ברא לנו, בין שהם בני ברית, בין שאינם בני ברית, כמו שיש לנו אנשים חכמים, מדענים, רופאים, כל מיני בעלי מלאכה שונים ומשונים שמסייעים לנו ועוזרים לנו להתקיים בעולם או לשפר את מצבנו, יועצים וכדומה, זה בני אדם. ובעיקר חכמי ישראל, הם עלית על כולנה. חכמי ישראל שאת מהם אנחנו שותים ואת תורתם אנחנו לומדים. שהיו בכל הדורות, ממשה רבנו ועד ימינו אלה. אז אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. אבל מה העניין שאנחנו מזכירים דומם, צומע, חי, מדבר, דווקא בחודש ניסן? הפשט, כיוון שעכשיו מי שיוצא לחוץ, רואה את כל האילנות פורחות, בין עצי פרי, בין אילני סרק, כל האילנות כולם פורחים. והם גדלים והם מוציאים את יבולם, את מה שהם צריכים לגדל ולהצמיח. כנ"ל הפרחים, כנ"ל העשבים, כנ"ל כל שאר מיני עשב ודשא למיניהם, שזה נברא למעשה בחודש ניסן. והגמרא הרי דרשה, לבשו כרים הצאן, התרעעו אף ישירו. אימתי? אנחנו מברכים, מתי מברכים על ברכת האילנות? לבשו כרים הצאן, כשהצאן כעת
הגדלים, עוד מעט הגיע ניסן, עוד ימים אחדים, אנחנו היום ביום ראשון, בשבת, בקרוב, ביום חמישי, חדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ואז אנחנו מיום חמישי והלאה נוכל לצאת ולברך על את הברכה הזאת, הן על האילנות, הן בעיקר אילנות פרי צריך לברך, ובברכה יש כללות ורמז ועניין לברך ולשבח את הקדוש ברוך הוא גם על כל הבריאה כולה. זו ברכה אחת כוללת שהיא פעם בשנה, והיא ברכה שיש בה את כל הברכות, אפלה ופלה. אז למה דווקא דומם צומח היה מדבר? כמו שאמרנו, הדומם זה האפר, ההרים, הגבעות, גם הימים, הנהרות והנחלים, וכן על זה הדרך שמשם אנחנו שותים מים, וכל העולם כולו מתקיים על המים, גם בעלי החיים מתקיימים על מים, עצים ואילנות על מים, הכל על מים. אז זה דומם. יש לנו את הצומח, כפי שהזכרנו, שזה כל מיני צמיחה שיש לנו, כל מיני עשבים ואילנות למיניהם, יש לנו כל מיני גם תרופות וכל מיני עשבי מרפא שהקדוש ברוך הוא גידל ושם, ועליו נאמר אשר שם משטרו בארץ. כך בבראשית רבה דרש, אין לך כל עשב ועשב, שלא מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. אז רבי אברהם אזולאי, שהיה לפני 400 שנה, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, צו סבו של הרב חידה, כותב שיש מלאך ראשי שממונה על כל סוגי, למשל אילנות השסק. ויש מלאך שהוא ממונה על כל סוגי פירות השזיף. יש על הרימון, יש על התמר, יש על הזית, מלאך אחד. אבל תחת ידו יש אלפים ורבבות של מלאכים. כמו שיש להבדיל בצבא, שיש רמטכ"ל, ואחר כך יש אלופים, ומתחתיו תתי אלופים, וכן על זה הדרך עד התוראי הפשוט. כך זה באילנות, כך זה במלאכים. יש באילנות את כל סוג האילן מסוג זה וזה, יש לו מלאך שממונה עליו. ותחת ידו שם משטרו בארץ. תחת ידו יש מלאכים אחרים שהם בדרגה יותר פחותה, שהם ממונים על אותם אילנות בארץ מסוימת. ויש על האילן עצמו. על כל אילן ואילן יש לו מפקד שלו. ובאותו אילן יש כל ענף וענף יש לו מלאך שלו. ובכל ענף וענף יש לו עלה ועלה פרי ופרי שהוא ממונה עליו. ולכן אנחנו כל זה מודים לקדוש ברוך הוא, כי את כל זה הוא ברא לנו, כדי שאנחנו נהנה בעולם, להנות בהם בני אדם. אז יש את הדומם שזה ערים וגבעות, וכמובן הם משפיעים עלינו גם באקולוגיה, אם זה המזג האוויר, אם זה הרוחות. הגמרא אומרת על הפסוק, כי הנה בורא רוח ויוצר הרים, ומגיד לאדם מה שיחו. דרשו רבותינו, שכשאדם מדבר דברים בטלים, חס ושלום, הוא מדבר לשון הרע, הוא מדבר דופי, הוא מדבר דברי גנאי, הוא חס ושלום, חס ושלום, דברי נבלה. מוציא ובורא מלאכים לא טובים, והם יוצרים מהומות בעולם. כמו שאנחנו רואים כעת, יש את הנגיף, שאנחנו כולנו מתפללים לשם יתברך, שיציל את עם ישראל מידיו ואת כל העולם. כיוון שאם העולם, חס ושלום, מתקלקל וניזוק מהנגיף הזה, כל הבריאות יכולות להינזק, כמו שאנחנו רואים, ואיזה נזקים הוא מביא איתו גם בכלכלה, במסחר, בתעשייה, בבריאות, בכל שטח משטחי החיים יש לזה השפעה. בוודאי שיד השם הייתה פה וישנה פה, ואנחנו צריכים הרבה להתפלל השם, שישוב מחרון אפו מעל עמו ישראל, ויגזור עלינו ועליכם גזרות טובות, שנזכה שתהיה לנו חודש טוב ומבורך. בעזרת השם בניסן יגאלו, בניסן עתידים יגאל. כל ניסן אנחנו מחכים, אולי הניסן הזה. אז זה הרים וגבעות. יוצר רוח
שאדם מדבר הוא בורא רוח. רוח שערה שיוצאת והורסת, כמו שאמר, מפרק הרים, שבר סלעים. אבל מי עוצר את הרוח הזאת? הרים. הקדוש ברוך הוא ברא הרים בעולם. ההרים הגבוהים שיש בכל מדינה ומדינה, בכל ארץ וארץ, אפילו במדבר, לפעמים יש הרים. ההרים האלה עוצרים את הרוח ומחלישים את כוחה. כשהיא מגיעה ליבשה, הרוח באה מהים, מגיעה ליבשה וההרים האלה עוצרים אותה. לכן אמר, יוצר רוח הוא בורא הרים. אבל אומר, מגיד לאדם מסיחו, בבקשה, שמור על הפה, תשמור על הדיבור, אם לא חס ושלום בדד ישב, חס ושלום. הלילה וחס, האב צריך לשמור את פיו ולדבר רק דברי תורה. ואז על ידי דברי תורה, בעזרת השם, אז הכל יהיה על מקומו בשלום. אז זה הדומם. אחר כך שאני את הצומע הזה שהזכרנו, יש 100 תשעים הקטנים. 100, כמו שראינו את חוץ מכם, המצורע, שהוא יושב בדד, מביאים לו אחר כך, לקח אזוב. ועץ ארז לוקח את האזוב שהוא השיח הכי קטן, שהוא כמו עץ קטן. אבל זה אזוב, זה הזאתר שיש לנו היום. ועד העץ ארז, שהוא הארז אשר בלבנון, ושבר השם את ארזי הלבנון, לוקח אותו, את השפל ביותר והגדול ביותר, ביחד שם אותם על המים החיים, ואז הוא מתטהר מטומאתו. כך יהיה לנו בעזרת השם בקרוב. קראנו בשבת פרה, איך הקדוש ברוך הוא רוצה לזרוק עלינו מים טהורים ולטהר אותנו. אז זה הסוד של המעלה של הצומח. ובצומח יש כל סוגי הצמיחה. למשל, הגמרא אומרת, למה ברא השם יתברך אילנות סרק? יש עצים שנותנים פירות. וכן, אמרו פעם העצים האילנות של הפירות. הגמרא אומרת, לעצי הסרק, פני מה כולכם נשמע? כשיש רוח, אז הרוח נושבת בענפים של כל האילנות, ואיזה אילנות מרעישים הכי הרבה? הסרק. בפרט אם יש לך אקליפטוס באזור, הוא משמיע קולות מדהימים. והוא יכול לחיות מאות שנים, העץ הזה. כמו העץ שיש ליד מוסיוף, לידינו, ברחוב יחזקאל, שם יש עץ כזה. אז זה עץ אקליפטוס. הוא גם ברא אותו השם יתברך, גם בו יש רפואה מסוימת. ידוע שהשמן האקליפטוס הוא נגד זיהום, נגד כל מיני מלריות. ובזמנו, כשהגיעו לכאן, בנו את ארץ ישראל לפני מאות בשנים, אז היה מצוי מלריה, מחלה נוראה, שהייתה מגפה, שהתפשטה בכל התושבים והחקלאים. עד שבא איזה חכם ואמר להם לנטוע עצי אקליפטוס, הביא איתו מכל מיני מקומות זנים של עצי אקליפטוס, נטעו אותם, ומה קרה? היו ביצות, וכתוצאה מהביצות באו יתושים, היתושים. הביצות הזמינו את היתושים. והיתושים הללו היו נגועים בכל מיני מחלות, כמו דיפטריה, דיזנטריה ועוד, ואז עקצו את האנשים והמיתו אותם במינם, ולא היה להם איזו תרופה. לקחו את עצי האקליפטוס, שתלו אותם במקומות מסוימים, והאקליפטוס הוא שותה את המים וייבש את הביצות. וכך הקדוש ברוך הוא חנן לאדם דעת, והוא ברוך גוזר ומקיים. הוא עשה מה שעשה, כל העולם שלו, ואם יאמר לו מה תפעל, אנחנו בידינו לעשות מאומה, רק להתפלל. תולעת יעקב, אל תראי, תולעת יעקב, אין מה תולעת, אין כוחה אלא בפה, ככה עם ישראל. יש לו כוח גדול בפה שלו לדבר, להתפלל ולעשות מה שלעשות. תראה, רבנו ארי כותב על תפילה שחיבר אותה רבי נחוניה בן עקנה, היה ראש המקובלים, כך קורא לו רבנו ארי. ונחוניה בן עקנה היה חי 450 שנה לפחות. הוא היה בבית ראשון ונשאר בכל זמן של בית שני
ה-70 שנה שהיה בין בית ראשון לבית שני, הוא היה בגלות, אחר כך היה בארץ ישראל, הוא היה שם, והוא היה בדור האחרון בשנת ג' אלפים תתקח, אותה שנה נחרב בעוונותינו בית המקדש, בית שני, ובאותה שנה הרגו הרומאים הארורים את שלושה גדולי ישראל, רבן שמעון בן גמליאל נשיא ישראל, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, ואת רבי חנינא בן תרדיון, הפרש של שלושה ימים. כ"ה סיוון נהרגו רבי ישמעאל ורבי רבן שמעון בן גמליאל, בכ"ז לסיוון נשרף רבי חנינא בן תרדיון בספר תורה עמו. אחר כך במשך הזמן נהרגו כל העשרה הרוגי מלכות. אז היה רבי נחמיה בן הקנה איתם שם, והוא כך מביא המדרש. אמר להם, שלח את רבי ישמעאל למעלה, עלה למרום, ושאל אם הדבר נגזר ממרומים. חזר רבי ישמעאל ואמר שכך שמעתי, מהמלאך לבוש הבדים, זה המלאך ממתת, שהוא היה רבו של רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. ואמר לו, כך שמעתי מאחורי הפרגות, כי בזאת הם נלכדים. ואז אמר להם רבי חנניה בן הקנה, נעשה סעודה, והרכינו יין, כך אומר המדרש, אכלו ושתו, ואמר להם, תשמחו שהם הולכים להרג כעת על קידוש השם. ועד היום הם מגנים עלינו. רבנו ארי אומר, הוא תיקן, לומר כל בוקר, אחרי הודו, שאנחנו אומרים בתפילה, בשחרית, אומרים את הפסוק, אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע, נשא שופט הארץ, יושב גמור לגאים. אדוני שואל, מחר וחתך הצלה, וממשיכים כל מיני פסוקים, קובץ של פסוקים. מה נכנס הפסוק הזה? אומר רבנו ארי, שבכל בוקר, איך שזורחת השמש, מיד בא השטן ורוצה להחריב את העולם ואומר כך וכך, עבירות היו כך וכך, כך וכך, עוונות, ומקטרג ומקטרג ומקטרג. מיד, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזכיר, עולים לפניו הנשמות של עשרה הרוגי מלכות באים, אחד אחד, אומרים, בשביל שהם נהרגו, תמחל לישראל את העוונות. לכן אנחנו צריכים לומר את הפסוק, כדי שיעלה זיכרונם של עשרה הרוגי מלכות, כל יום ויום, בין בחגים, בין במועדים, בין בשבתות וימים טובים, ואפילו ביום תשעה באב, אנחנו אומרים את הפסוק הזה. אין יום שלא אומרים את הסדר הזה. אין נקמות השם. אז זה היה עם רבי נחמיה בן הקנה, שהוא האריך ימים, והוא כתב את הספר, ספר הקנה, ועוד ספרים כתב. ספר הקנה, שם יש את התפילה שאנחנו אומרים כל יום, לפחות פעמיים ביום. האחד בבוקר, והאחד בלילה קודם השינה. והיא תפילת אנה בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. ומוריי ורבותיי, כדאי מאוד לומר תמיד את הקטע הזה. שאנחנו אומרים כעת כל מיני סדר, אם זה פיתום הקטורת וכדומה, שאנחנו נוהגים לומר, לומר גם את הסדר של אנה בכוח. יש לו עניין גדול, לכן נשים לב שתמיד הוא בא בשחרית, הוא בא אחרי פיתום הקטורת. ואז אומרים אחרי פיתום הקטורת, אנה בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה. מסיים הפסוק האחרון, שבעתנו קבל, שמע צעקתנו, יודע תעלומות. כלומר, אנחנו מתפללים שהתפילה תעשה רושם בשמיים. מה הסוד של התפילה הזאת? אומר רבנו ארי, לדברי רבנו ארי נטו, בספרו שער הכוונות, אומר השם הראשון, קוראים לו המקובלים בלשון קיצור, אבגי. אבגי, א', ב', ג', י', מסיים, ת', צדי. אסור לומר את כל השם, אנחנו אומרים אותו בראשי תיבות. א', ב', ג', כמה יוצא אחת? שש. י', ת', צדי, אם נעשה חשבון, ת' זה 400, ויוד צדי עוד 100, 500, 506. 506 אומר, תזכור, גמטריה תולע. ת' 400, למד עין 100, 500, וב 6. זה תולע, שהוא, השם הזה מחלה את כל האויבים והשונאים,
ובפרט המקטרגים שנמצאים למעלה, ואלה ששולחים את הנגיפים והמגפות, חס ושלום, זה מבטל. לכן לומר, אנא בכוח, רבותיי, זה רווח נקי. ומסיים, יש לו שבעה פסוקים. הרקבל רינת המכנס הגבנו תארנו נורא, נגי בורדר שיחודך כעברת שומרם, מערכם תארם חמץ את קטיך תמיד גומלם, חסין קדוש ורוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה, זוכרה קדושתך. שביעי, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. זאת אומרת, תראה את השם הזה האחרון, שין קוף וו, ראשי תיבות, שין קוף וו, צדי יוד תם. שין קוף, כמה יוצא יחד שין קוף? 400. ובב, זה 406. נמשיך הלאה. שמע צעקתנו יודע תעלמות, צדי יוד תף, צדי ויוד, 100. ותף, 400. נהיה ביחד, 500. אז שם היה לי שין קוף וב, היה לי 406. פה היה לי 500. צדי וב, צדי יוד תף, בדיוק, 500 עגול. ושם היה לי 406, 906. מה העניין 906? תולעת. שם נהיה, תוסיף תו. שם בהתחלה היה תולע, עכשיו זה תולעת. על זה אמר הפסוק, אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל. והשם הזה, אומר בן אורי, יש בו כוח לרפות את החולה, שתאמר אותו בשביל החולה. וכן, בבוקר, כדי שהתפילה תעלה, למה באים מקטרגים בשחרית ואומרים, היי, מה זה, זה בא מתפלל עכשיו, קודם דיבר דברים בטלים, קוטט בבית, עשה כך, דיבר, הוציא מילים לא יפות מפיו, וכן על זה הדרך, חס ושלום הוציא כללה מפיו, חס ושלום הוציא דבר איסור מפיו, איך הוא יבוא בפה הזה, יבוא להתפלל לפני השם יתברך, מיד אנחנו מתחרטים על העוונות, קוראים בסידור, אנא בכוח, ומבטלים אותו. אותו הדבר בלילה, אתה הולך לישון. כך תיקן לנו רבנו ארי, שבסיום התפיל, סדר קריאת שמה שעל המיטה, בסוף אומר, תפילת אנא בכוח. תפילת אנא בכוח, יש בה כוח גדול לבטל כל המזיקים ולפזר כל המקטרגים מעלינו. והפלא הגדול, שהתפילה הזאת אפשר לומר אותה 24 שעות ביממה, ללא הגבלה. למשל, פתאום הקטורת, דיברנו על זה, שאי אפשר לומר פתאום הקטורת, אלא אם יאמר אותו משך היום, או בלילה מחצות עד עלות השחר. אבל חצי הלילה הראשון, כמו עכשיו, לא אומרים פתאום הקטורת. אבל אנא בכוח, אומרים גם אומרים. אפשר לומר. כיוון שזה נקרא תורה שבעל פה, חיבר אותו רבי נחוניה בן הקנה, ויש בו סודות עמוקים מאוד. זה הסוד של התפילה הזאת, כמה היא חשובה ויקרה מאוד. והיא טובה גם כן בשביל ברכת האילנות, שבברכת האילנות אנחנו מלקטים את כל הניצוצי הקדושה שנמצאים בעולם, מחטא אדם הראשון ומבריאת העולם שלא עלו עד עכשיו. וכל שנה יש סדרה חדשה ששנה שעברה לא תיקנו. מה שאבותינו לא השלימו, כל שנה, זה עכשיו בא הזמן שלו. כמו שאמר הפסוק, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. ובמדרש קהלת שם, זה בפרק ב' של קהלת, אומר המדרש, לכל זמן, כל דבר, מתי האישה תלד, מגיע הזמן שלה. מתי האישה תיכנס להיריון, מגיע הזמן. מתי זה ימצא בת זוג, מגיע הזמן שלו. מתי יוולד לו בן, יגיע. מתי יעשיר העני הזה, יגאל, יגיע הזמן שלו. החולה הזה מתי יתרפא, יש לו זמן, כמו שאמר, והחולאים רעים ונאמנים ברמינן, נאמנים לשולחיהם. שולח איזה חולי לאדם ברמינן, חוץ מכם, ואומר לו, לחולי, אל תצא אלא ביום פלוני, בשעה פלונית, על ידי רופא פלוני ועל ידי תרופה פלונית. והאדם לוקח את התרופה, אומר, איזה יופי, הרופא הזה מתוק, נחמד, איזה רופא, איזה ריפא אותי, והוא לא יודע שרופא חינם זה הקדוש ברוך הוא. לכן רופא חינם, ככותב, המהר"ל, גימטריה שכינה,
שכינה יוצא 300, ויש לנו נון, כף, יוד, 385, שפה. זה גימטריה שכינה. רופא חינם, אותו גימטריה. אחרי אנחנו רוצים רפואה ממנו, לא מבשר ודם. למה? בשר ודם נותן לאדם רפואה, חס ושלום, שלא יבוא ולא יהיה, חולי יכול לחזור. לכן שואל אותו מה ההיסטוריה הרפואית שלו. אבל רופא חינם, הקדוש ברוך הוא שמרפא, מוציא את כל החולי, עוקר אותו מהשורש. אז נחזור לענייננו, זה ברכת האילנות, אדם השתדל מאוד לעשות מצווה בשעתה, גדולה מצווה בשעתה. ולא לא ידחה אותה. יום חמישי זה הזמן, יום מיד אחרי התפילה בבוקר, כך היה מנהג בירושלים, בכל המדינות. היו אחרי יום ראש חודש, אחרי התפילה, כולם הולכים בהמוניהם, נוצאים לשדה, מוצאים שם אילנות, אבל צריך שיהיה אילן של פירות, אילני פירות. ואז הזה אילנה דמלבלבה, מכאן למדו, למה אמר אילנה, פחות מאות רבים שניים. אם יש עץ אחד, אנחנו לא מברכים. מחפשים שיש שניים. בדיעבד, כך כתבו הפוסקים, אם הוא חיפש בכל האזור שלו, ולא מצא רק עץ אחד, יכול לברך. אבל לכתחילה, השתדל מאוד לכתחילה, מצוא שתי אילנות. וכן, לצאת. אפילו שיש בזה מעט ביטול תורה, נגיד נוסע, למשל פה בירושלים, נוסעים ליד גבעון, שם בחוץ, יש שם אילנות, שבדי שנה בשנה הן מוציאות פירות, וברוך השם, משנה לשנה מתרבים בין פורת יוסף, האנשים שבאים במשך כל היום, מברכים שם. זה טוב לצאת מחוץ לעיר, שזה עניין גדול. סיפרו כך, סיפר הרב שאול גוויק, הכהן, זכותו תגן עלינו, ותהה נשמתו צורה מצורה חיים, והתפלל עלינו ועל ישראל. הוא היה נשיא השכונה של הבוכרים. הוא היה מקובל גדול, ראש עדת המכוונים בירושלים עיר הקודש. והיה סגי נהור. הגויים היה איזה רשע שנתן לו איזה תרופה וגרם לו שסימה את עיניו. הוא רצה מישהו יעץ לו לנסוע לווינה באוסטריה כדי שיתרפא. אבל הרב בעל לב העברי, רב עקיבא יוסף שלזינגר, הוא היה תלמיד החתם סופר. אמר לו כך יצאו משמיים שישאר. והוא נשאר עד סוף ימיו, סגי נהור. אבל היה בקיא בכל תורת הקבלה, ישר והפוך כל הספרים. סיפר לי אבא עליו השלום, שבאו פעם ראשונה פה לארץ ישראל, פגש אותו, והוא היה כבר סגי נהור, ואמר לו לפתוח ספר דברי שלום, אמר לו באיזה דף, באיזה עמוד, עד שמור אבי היה פותח, הוא משך את זה, היה זריז, וגלגל את העמודים, אמר לו איזה עמוד זה, הנה. ושמת אצבע, אמר לו הנה פה. תקרא ואמרת לשון בעל פה. עמד מור אבי נדהם. אמר, כזו חוכמה יש כאן, אני עוזב את בגדד, אני בא לפה ללמוד תורה. כך היה. אז עליו השלום, הוא סיפר, רבו היה בעל ספר, יש לו שפת אמת על הקבלה. יש שפת אמת של, על הגמרא, ושפת אמת דרושים. זה האדמור עליו השלום, הסבא של האדמור מגור. אבל לשפת אמת היה רבי אליהו משען, כך היה שמו. הוא רבו בקבלה של הרב שאול דווק. רבו בפשט היה הרב רבי מרדכי עבדי. היה גאון אדיר בחלב, בארם צובה. ורבו בפשט, בקבלה זה רבי אליהו משען. כתב ספר חריף מאוד על עץ חיים של רבנו הארי. זה נקרא שפת אמת. תרץ קושיות מדהימות. שיש בתוך הספר. ויש כל שנה היו יוצאים אחרי התפילה, הולכים לברך בחת האילנות, והוא היה כל שנה נוהג כך לעשות. והנה שנה אחת אמר לתלמידה והחבורה שאיתו, אמר להם, אולי השנה תרשו לי, אני אעשה את זה עם כוונות. ויכוון בברכות, בברכה הזאת. אמרו, בסעד רבה, אנחנו נשמח. ובאמת, עשה את זה עם כוונות, כמו שצריך, זה קצת ארוך. כל מילה לוקח זמן. ברוך. ما,
מעריך ב, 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 בנשימה, כדי לא לעשות הפסק, פסקי פסקי. כך כתב הנודע ביהודה, כך הביא האור לציון, כך הביא מרן רבנו עובדיה יוסף ביביע עומר, שיזהר האדם לא לחתך מלטבה אחת לשתיים, אחר כך לא יוצא את החובה. אז מה שנשאר עוד כוונות צריך לכוון, שותק ומסתכל. מסתכל בספר, או מכוון בדעתו, בעל פה, הוא יודע את כל הכוונות, מה הוא צריך לבוא אחר כך, מה אחר כך, ואחר כך ממשיך אתה. וכן אז זה הדרך. ומעריך כמה שיכול. והשם אלוקנו, מלך העולם, אוהו, שם יש אריכות גדולה מאוד. וכיוון בכל הברכה הזאת. על ידי הכוונה, ליקט את כל ניצוצי הקדושה שנפלו בארץ, ונפלו באילנות, מיום שנברא העולם ועד עכשיו. וגמר את הזה. זה היה, איפה היו הולכים? היה שם בחלב, זה בדרום סוריה, היה שם פרדס של אילנות, וזה בעל הפרדס, היה ערבי, גוי, שהוא שמח, אמר להם, אהלן ביקום, תפדלו. היה חכמים, היה מכבד את החכמים, היו הרבה מכבדים את החכמים, כי החכמים נהגו בדרך ארץ, והיה שלום, אהבה ואחווה, לא היה חס ושלום. ככה היה בכמה וכמה מדינות. בכל המדינות שמסביב היה שלום בין יהודים לבין ערבים, לא חיו בזה. כל אחד חי את החיים שלו, לא התערבו ביניהם, אבל לא רבו. אז הוא קיבל אותם. והנה, גמרו, שנה הבאה אחרי זה, באו לברך את הברכות, והנה הם אמר קילומטר לפני הפרדס, כבר עמד על אם הדרך. הגוי, והעמיד שם חביות ואבנים וסלעים, ויום קודם הכין, ידע בדיוק מתי היהודים צריכים לבוא, חסם, אמר להם, ממנוע, אין לעבור פה, אין. טוב, אז אמר להם הרב, נלך מקום אחר. הלכו, ומצאו איזה שדה אחר, ושם ברכו. אז הלך יהודי אחד שמכיר את הגוי הזה, אמר לו, שום מלאק, על מה ולמה אתה היום כועס עלינו? אמר לו, אני לא יודע מה עשיתם. הרב שלכם ואתם, הייתם פה שנה שעברה, ברכתם, תתתי לכם כמו כל שנה. 30 שנה אתם פה. והנה, חלס אל כול. כל האילנות יצאו ונתייבשו ולא הוציאו פירות ואין לי פירות. לפדעה, מפיש. לא היה שום פירות, שום תוצרת, לא יצאה. זה אתם עשיתם משהו וזה קרה לי כך. יותר אני לא רוצה שתהיו פה. אז סיפרו את זה לחכם, שחזרו. אמר להם, כן, על ידי הכוונות ביררנו את כל ניזוצי הקדושה שהיו, וכולם עלו למקומם, סימן שתפילתנו עשתה פירות. וכאן נראה האדם כמה הכוונה היא חשובה. לא שחלילה על ידי הכוונה מקלקלים, חס ושלום, אלא יש נשמות נשבו. צריך לדעת שכל דבר שמתקיים בעולם, הוא לא יכול להתקיים בלי ניצוץ קדוש שמחיה אותו. כי הפסוק אומר, ואתה מחיה את כולם. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא מחיה את כולם. יש לו ניצוצי קדושה שנתפזרו על ידינו או על ידי האדם הראשון, גלגולים אחרים, גלגולים אלו. ויש מבריאת העולם, שהם נמצאים באיזה מקומות, ונמצאים בסלעים, באבנים, אז אבנים, אומר רבנו אריה, אנחנו משתמשים בהם לבניין, אז זה מתקן, אם חס ושלום משתמשים בהם לדברים אסורים, אז זה חס ושלום מסכן. עליו נאמר, כאבן מקיר תזעק, וחפיס מעץ יעננה. אז יש מגולגלים בדומם, יש מגולגלים בצומח, ויש מגולגלים בחי, בעלי חיים. אז אנחנו לוקחים את העגלים, שוחטים אותם, זרים שיהיה בסכין כשרה, יוצא העגל הזה, ואז אוכלים את בשרו, והאור שלו עושים ממנו תפילין, עושים ממנו קלף לספר תורה וכדומה, אז זה מתקן. או אפילו עושה ממנו איזה בגד, איזה לבוש. והלבוש הזה, האדם משתמש בו, אז נהנה ממנו, אז עד שמתבלה, מתחלה, אחר כך לוקח חדש.
וכן זה הדרך. אז זה בעלי חיים. וכן בני אדם. בני אדם שהם בארצות נידחות. עובדים כל מיני עבודות קשות, בלזרוע, בלקצור, ומייבאים משם נגיד חיטים, מביאים משם תבואה וקוטניות, מביאים משם שקדים ואגוזים, וכל מיני דברים למיניהם. והגויים שם עובדים, כל מיני אנשים, לפעמים יש מקורות גם יהודים עובדים שם. כל אלה מביאים את הכל, יש שם ניצוצי קדושה, מתבררים, אנחנו באים על שולחננו, אנחנו מברכים עליהם, מתקנים אותם. אז אם תאמר מה שהגוי אכל זה לא נתקן, יש בספר כרם שלמה על עץ חיים, כותב, שכשהגוי הזה עושה לי טובה, או מסייע ליהודי, והוא יסייע לאיזה יהודי שהוא שומר מצוות, והוא על ידי זה יעזור לו, בזה נתקן, לוקט את כל ניצוצי הקדושה שיש בחלקים. מתי הזמן שתיקון ניצוצי הקדושה? עכשיו, בניסן. לכן, זה הזמן של האבים. זה הסוד של המחלוקת בגמרא, מעשה בברייתא, בין רבי אליעזר לרבי יהושע. מתי נברא העולם? אם בתשרי נברא העולם, או בניסן נברא העולם. אז למאן דאמר בתשרי, שזה היום תחילת מעשיך, זה האדם הראשון נברא אז, ואז נברא העולם. אבל למאן דאמר בניסן, זה לבשו, כמו שאמרנו, לבשו כרים הצאן, והעמקים יעטפו בר. אז זה הזמן של הבריאה, ואנחנו רואים בחוש שהעולם מתחדש בניסן. אנחנו נראה שלא רק האדמה מתחילה להוציא את העשבים, אפילו התבואה, חיטה, שעורה, וכל האילנות מלבלבים, גם האדם עצמו מקבל תוספת כוח באביב, אז הוא פורח. לכן אומרים לצעיר, ילד קטן, באביב ימיו. ובאביב. וכן, לא רק זה, בעלי החיים. תראה, בעלי החיים מתחילים לצאת ממקומם. הדובים מתעוררים כמו דוב הקוטב, ואז הוא מתעורר. וכן, שור שחור בימי ניסן. גמרא אומרת, תיזהר, תברח ממנו. תעלה לראש הגג ותיקח איתך את הסולם. למה אם יישאר סולם? על הסולם הוא יעלה השור אחריך. עד כדי כך. אז אם כן, כל הבריאה. אתה תראה, איילות, הם מה עושים בימים האלה בניסן ואייר, יש להם קרניים, מנגחים זה את זה. או שהוא לא מנגח מישהו, מכה בקיר, מוצא סלע במדבר או באיזה מקום, ומתחיל להכות. מה זה? כואב לו שם היוצא, הקרניים שלו מתחילות לצמח, מצמיחות, ואז זה כואב לו, זה יוצא כמו איזה נוזל מהקרניים, ומשם יוצא עוד קרן ועוד קרן. כל שנה הוא מוסיף עוד, כמו שהעצים, איך אנחנו יודעים בעיני כמה הם, רואים את הקליפות שיש על הגזע של העץ, לפי מספר הקליפות אתה יודע מה זה, הוא העץ מפריש נוזל, ומהנוזל הזה נהיה קליפה סביב זה. זה כל מיני תרופות, כמו שעושים תרופות מכל מיני צמחים. פעם, לפני שהיה כל הכימיקלים האלה, שהיום בעוונות הרבים, כל דור יש לו, כל תקופה, יש לה את התקופה שלה. אז הקדוש ברוך הוא בדור הזה, והיא רופאים, שהשם ישמור אותם, והם עושים דברים טובים. ונותנים הוראות ליצרנים לייצר כל מיני תרופות, רק שיועילו ולא יזיקו. אבל פעם מה היה? היו לוקחים כל מיני עשבים, כמו שהרמב״ם, איזה הוא כותב לך, תריאקה. תריאקה היה להם מין מעג'ון כזה. מה זה מעג'ון? כמו עיסה שהיו עושים מדבש ועוד כל מיני מערבים, כל מיני עניינים, רוקחים. רוקח מעשה מרקחת. רוקח כל מיני דברים, ואז על ידי זה עושה פרי. וגם חלק גדול מהם זה קליפות. למשל, כך את הקינמון. הקינמון יש עץ, הלא תחון. מה זה? זה עץ, זה קליפה של עץ שהתגלגלה, זה גדל בהודו. זה עצים מיוחדים שגדלים בהודו, והם לוקחים את הקליפות שלהם, מייבשים אותם, ועושים את זה קינמון, וזה טוב לכל מיני רפואה, לכל מיני עניינים. וכן זה הדרך, כך תמצא, יש אלפים ורבבות שברא השם יתברך. על כל זה אנחנו מברכים שלא חיסר בעולמו כלום. ברא בו בריאות טובות,
זה אמרנו בריאות זה, זה בעלי חיים, ואילנות טובות זה הצומח, לענות בהם בני אדם. זה בני אדם, שכל אדם, גם גוי, גם הכי פשוט שיש בעולם, נברא לאיזה תועלת. אחד חופר באדמה, אחד חוצה בסלע, כל אחד יש לו איזה תפקיד, אחד מטיס את המטוס, אחד מייצר כל מיני כלים וכל מיני חפצים, כל אחד יש לו איזה נטייה לאיזה עניין, זה מצד הנפש שברא בו האדם, הקדוש ברוך הוא, יש לו את הנטייה לאותו דבר, ומזה אנחנו נהנים, על כל זה אנחנו מברכים. עכשיו נעשה סיכום קצר של ברכת האילנות, איך מברכים אותה. נוהגים לברך אותה למצווה מן המובחר, שיהיו 10 אנשים, אבל בדעבד, לא בדעבד, סליחה, אבל לא מצא 10, יכול לברך גם ביחיד. כמו ברכת הלבנה גם כן. ברכת הלבנה, כך כתבו הפוסקים. כתוב בגמרא, תנו רבנן. הרואה לבנה בחידושה, עומד ואומר, ברוך השם במאמרו, אשר במאמרו ברא שחקים, בורח פיו כל צבע העם. לא כתוב שמה שצריך שיהיה 10. וכן, הרואה את הים הגדול, אומר לך שעשה את הים הגדול, אני צריך מניין? לא. אומר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שעשה את הים הגדול. רואה ברק, רואה רעם, לא צריך מניין. אז כל מצוות הראייה, ברכות הראייה שאנחנו מברכים, כך המסקנה של הפוסקים, שלא צריך שיהיה 10. אבל יש מצווה אם יש 10. בפרט בברכת האילנות, למה? הרי מה שראינו, מה אתה עושה בברכת האילנות. אתה מעורר למעלה את העולמות, והמלאכים באים, ולא רק זה, תכף נראה, גם נשמות הנפטרים, הם נתקנים על ידי ברכות, הברכה הזאת, נשמות הנפטרים בעצמם, אז הם נתקנים, לכן טוב שיהיה 10 אנשים לכתחילה, שיהיה 10 אנשים מצווה מן המובחר. ואז אומרים הסדר הוא, מזמור לדוד אבו לשם בני אלים, למה יש שמה 3 פעמים הבו, ואחר כך יש 7 פעמים קול, כל השם על המים, כל השם באדר, כל השם חוצב להבות אש, אלה 11. אז זה 10, אחרי זה נוהגים לומר את הבקשה שתעלנו בשמחה לארצנו, תתעיין בגבולנו, וכולי. שיר המעלות לדוד, זה פרק קוף כף ב' בתהילים, ואומרים את הברכה שהיא, שלא חיסר בעולמו כלום, ברא בו כמו שמובא בסידור, לפי הסדר שיש בסידור. ובסופו יש אומרים אחר כך, אנא בכוח, כמו שאמרנו, בקשה לעילוי נשמות, וכן גם בתיחת אליהו, ויש אומרים קדיש. ויש עניין לתת צדקה אחרי זה. למה? כיוון שאמרנו הנשמות נתקנות אז. בניסן יש עניין שהנשמות עולות במעלה, ויש להם תיקון. מה העניין? הזכרנו בפרשת אמור בזוהר הקדוש כתב, שבניסן יש הנשמות של הצדיקים, ולא רק הצדיקים, של ישראל, סומך כולם צדיקים. עולים בניסן, עולים למעלה. לכן אנחנו לא נוהגים ללכת בניסן לבית העלמין. גם אם חל לא עליכם יום השבעי, יום השלושים, או יום השנה, אז אנחנו לא עולים. אומרים להם לעלות אחרי החג. וכן, אם חל יום השנה, אז יעלו לפני ניסן, יקדימו. ואז יעלו, ולמה הנשמות שם עולות? מה הן עושות הנשמות? אומר הזוהר הקדוש, שהן הנשמות הולכות להתפלל עלינו שם למעלה, בגן עדן, הזכרנו את זה בשבוע שעבר. ברוך הנותן לנו חיים, שהם עולים על 3 חומות של גן עדן, מתפללים עלינו, מעתירים עלינו בית ישראל. על עם ישראל הם מתפללים שנחיה. לכן, שנזכה להחיש את הגאולה ולעשות מעשים טובים, לעבוד את השם באמת, ביראה, בלב שלם, בנפש חפצה. אז כל זה, זה בניסן. לכן יש עניין גדול שהברכה תהיה בניסן. כאן יש את השאלה ההלכתית. אם אני רוצה לברך באדר, למשל אדם נוסע על חוץ לארץ, עכשיו ברוך השם, סגרו את כל הדרכים, בעוונות הרבים, מה נעשה?
אבל יש בזה תועלת, שיהיו בארץ ישראל, שלא יצאו חוצה לארץ. היה הרשש, זהו, הרשש עליו השלום. בן עושר שלום של רבי. תיקן, תיקון הצדקה. הוא כתב את זה בסידור שלו. היה בחצות לילה נותן 34 פירוטות. כל פירוטה בעד איזה עניין. אחד בעד אלה שעוזרים לנו, עבודת השם, יראתו ותורתו. אך נותן בעד אם יש לי איזה חוב, או יש לי איזה סכום אצלי, אינני יודע, מגזל או מעבדה, או שכר שכיר או וכדומה, שאני לא זוכר. אם הוא זוכר, הוא חייב לתת, אבל לא זוכר. אז נותן זה שיהיה לו פדיון נפש בעבורו. וכן זה הדרך. אחר כך היה נותן גם עוד צדקה, היה נותן בשביל כל מי שמסייע לו בעבודת השם ובתורתו. אז כך היה הסדר, היה נותן גם בשביל... והיה נותן גם בעד הנשמות שעדיין לא באו אל מקום מנוחתם. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה של איזה מישהו, בפרט אם הוא מקרוביו, אביו או אמו, או סבו, סבתו, או איזה נשמה של יהודי שלא הגיעה אל מקומה, צדקה יכולה להציל אותו. וזה המקור הוא בהרשב"א. הרשב"א יש לו תשובה, שאלו אותו, רבנו שלמה בן אדרת. שמה זה המנהג שנהגו, בפרט בימים נוראים, עולים לתורה ונודבים כסף לעילוי נשמת הצדיקים, או לעילוי נשמת המתים, כך כתוב שם. הרשע הביא את זה להלכה, וכך העתיקו אותו כל הפוסקים האחרונים. אז הרשב"א כותב, תדע, שבנתינת הצדקה, בשעה שאתה נותן צדקה ואומר את שם הנפטר, או אומר סתם בשביל הנפטרים, אומר כחץ מקשת, עולה התפילה שלך ישירות לשמיים ונתקן, והביא את הראיה מתלמוד ירושלמי, כך מובא גם פסיקתא. פסיקתא זה ספר הלכות שמובא בתלמוד ירושלמי. יש פסיקתא זוטרתי, פסיקתא רבתי, יש פסיקתא דרב כהנא, וכן על זה הדרך. ושם כתב הפסיקתא, אמר, כפר לעמך ישראל אשר פדית. כפול הלשון, כפר לעמך ישראל אשר פדית. ידוע שהוא פדה אותנו ממצרים. אז אומר לו, תשמע, תקשיב. הוא אומר, כפר לעמך ישראל אלו החיים, ואנחנו שנמצאים פה עלי אדמות, צריכים כפרה. אבל גם המתים צריכים כפרה, אשר פדית אלו המתים. מה הם צריכים כפרה? אולי מישהו מהם עשה איזה עוון, חלילה וחס, ועדיין לא נתכפר לו. אנחנו על ידי הצדקה מכפרים עליו. נוסף לזה, עוד ביאור נפלא מאוד. אומר, כפר לעמך ישראל אשר פדית, אם אדם עושה עוון, עשה שלום, פוגם גם בנשמת אביו. ואבי אביו. ואבי אבי אביו. ואבי אבי אבי אביו. וכך עד יוצאי מצרים. ושם איפה נאמר הפרשה, הפסוק הזה? פרשת עגלה ערופה, שמצאו, לא נדע מי יקהו, מצאו אדם הרוג, לא עלינו, לא נדע מי יקהו. אז צריכים, יצאו הזקנים, לוקחים את העגלה, עורפים אותה בנחל ומתפללים, וענו ואמרו, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. כפר לעמך ישראל אשר פדית. וכאן ראינו שאפילו עד יוצאי מצרים כולם צריכים כפרה. וגם ביום כיפור, כל שנה, למה אומרים יום הכיפורים? ילקוט שמעוני הביא. כיפורים שניים. יגיד, יום כיפור, מה זה יום הכיפורים? בתפילה אומרים את יום הכיפורים הזה, לא אומרים את יום כיפור זה. יום הכיפורים הזה. אלא זה כפרה לחיים, כפרה למתים. אז גם המתים צריכים כפרה. אז הם יש להם בזה נחת רוח גדולה מאוד. אז זה העניין של ה... כמו שאמרנו, על ידי הברכה הזאת מתקן נפשות, רוחות, נשמות של כל אלה שהיו מגולגלים. אנחנו מתקנים אותם, ולכן צריך שיהיה אילני דים לב לבה. אז למה דווקא בניסן? כיוון שכך כתב הזוהר, שבניסן זה הזמן שהקדוש ברוך הוא זוכר את אותם המגולגלים, הנשמות שבאילנות, להעלות אותם למדרגה יותר גבוהה. ובדרך כלל הן עולות מדרגה אחת.
יש קודם הדומם, מהדומם דץ חם, זה הסדר. דלת זה דומם, אחר כך צדי צומח, עולה לצומח, אחר כך חם, חי מדבר. אז מהצומח עולה לחי. איך? הוא אומר הדומם, צומח שמה בדומם, אתה צריך אפר, אתה צריך אדמה כדי לגדל אילנות. אני לא אוכל לגדל אילנות באוויר, צריך אדמה. אז יוצא, אז האילן לוקח את הרוחניות שבדומם, מעלה אותו. אחר כך האילן הזה, או בן אדם אוכל אותו, את הפרי שלו, או עושה מהעצים שלו איזה בית וכדומה. למשל, אני בא לבנות, אז אני לוקח עצי סרק. באים מאוסטרליה, הם מייצרים שם, בלי סוף, שם יערות, בגודל כל ארץ ישראל, ופי כמה מזה, פי ארבע. אז יש שם יערות, שם היה אמנם שריפה, אבל הקדוש ברוך הוא מצמיע חציר לבהמה והעשב לעבודת האדם, כל שכן עוד אילנות. ואז האילנות האלה, אני עושה מהם שולחן, עושה מהם כיסא, עושה בהם בעלי המלאכה, בונים מזה סוכה, איזה יופי. אז הנשמות שהיו מגולגלות באותו עץ, נתקנות, עולות למעלה. וכן על זה הדרך. אז זה בחינת צומח. אחר כך יש חי, בעלי חיים. בעלי החיים כתבנית שור אוכל עשב, השור אוכל עשבים. וכן בעלי חיים הטהורים, הם לא טורפים. הם לא אוכלים בשר, הם אוכלים גידולי קרקע. החיות, הם אוכלים, הם טורפות זה את זה. זו את זו. אבל החיות הטהורות, לא. לכן חיות בהמות טהורות לא טורפות. אז אלה מתקנים אותם. לכן אנחנו אוכלים בשר, יש מצווה לאכול בשר. לא, התורה לא הזהירה אותנו שבחגים צריך לאכול. וזבחת ואכלת ושמחת לפני השם אלוהיך. וכאן למדנו בגמרא שביום טוב צריך לאכול בשר ולשתות יין. כי אין שמחה אלא בבשר ויין. שנאמר, וזבחת ואכלת ושמחת לפני השם אלוהיך. וכאן דרשו רבותינו. מה העניין לאכול בשר? יבוא אדם יגיד, אני לא רוצה בשר, זה צער בעלי חיים. לא, תגיד לו, התורה ציפתה, יש מצוות שחיטה, ברכה על השחיטה, זה אחד מתארד מצוות. והיה ועוף, כיסוי דם באפר, ועוד יש הלכות בלי סוף, חלב אדם לא תאכלו. כמה מצוות אנחנו מקיימים, שאדם אוכל בשר, שהוא חלק, שהוא טהור, שהוא כשר, שהוא טוב, ואז החלקים, הקדושה שיש שם, נכנסים בגוף שלנו, בגוף הזה אנחנו עובדים את השם, פללים, לומדים תורה, מתקנים אותה. אנחנו באנו לתקן את העולם, ואנחנו מזה, אנחנו בני האדם. אמר הפסוק, הורדו בדגת הים, בעוף השמיים, בחיה. התורה הצוותה אותנו להיות שליטים בעולם, והגמרא אומרת יותר מזה, שיש רשות לאדם, נתן הקדוש ברוך הוא רשות לאדם, למשל לסלול כביש, אז יש הר, לפעמים אתה רואה, בתוך ההר עושים גומה מנהרה, וחוצה את ההר מהצד הזה לצד הזה. למה הקדוש ברוך הוא ברא את ההר פה, תעשה עקיפה. אומר לא, זה בשבילנו טוב להרחיב את הכבישים, שיהיה לי כביש ישיר ולא יצטרך לעשות סיבובים, כמו שהיה פעם במוצא. מוצא, מי שזוכר, אני הייתי ילד קטן, לקחו אותי פעם, נסענו לסבתא שלי בתל אביב, עליה שלום, נסענו, והיה צריך למוצא, היה נקרא הר, כביש שבע אחיות קראו לזה. היה שבע סיבובים בקסטל, עולה את הקסטל, מסתובב האוטו ובר מינן, לפעמים נתקע באמצע, חס ושלום, מכוניות היו מדרדרות, נופלות לתהום, לא עליכם, לא עלינו, איזה דברים קרו. אז באו, הקדוש ברוך הוא ברא חוכמה בבני האדם, יצרו כלים, דחפורים וכל מיני זה, ואז סללו לנו כבישים. הנה היום כבר הקסטל, אתה כבר לא עובר אותו. יש לך מנהרה מתחתיו, ואתה עובר את זה. ברגע אחד אתה מגיע לירושלים. וכן זה הדרך. כל זה הכנה לביאת המשיח. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו רשות לעשות בארץ שלו, זה העולם, והארץ נתן לבני אדם, אבל לא להחריב אותה, לא לקלקל,
לא לעשות דברים שמקלקלים, זורקים פלסטיק לתוך הים, וכן על זה הדרך מזהמים את הארץ, את האוויר, צריך לשמור, הכל שיהיה הכל נקי, מסודר, כהוגן, כמו שצריך. אז זה, לכן יש עניין בניסן, ומה הדין יעבר ניסן והגיע אייר בדעבד, כשהוא עבר ניסן, יכול לברך כל עוד, והוא מצא אילני דמלבלבה. זו ההלכה. אז לכן, לכתחילה יעשה את זה בניסן, שאז בניסן זה התיקון של הנשמות, וגם זה זמן, מבחינה פשט, זה הזמן שהאילנות מלבלבים. ובגמרא כתוב ביום הניסן, למה אנחנו נשנה את דברי הרב, דברי רבי יהודה, שאמר ביום הניסן. אז הולכים בניסן. אבל אין הכי נאמר, אם קרה שלא, לא, זה יכול. עכשיו, איזה אילנות כן ואיזה אילנות לא, נסכם את הסוגיה. עצי שקדים, בדרך כלל יש כאלה שאומרים לא לברך על שקדים, אבל האמת שאפשר לברך אם יש פרחים. והסיבה, למה אמרו על עצי שקדים לא? כי בדרך כלל השקד לוקח לו 21 יום. כמו שאמר, מקל, שקד, אני רואה. זה בדיוק 21 יום שיש בין 17 בתמוז לתשעה באב, שם יהפוך אותם למס עשו ושמחה, עלינו ועל כל ישראל. אז זה השקד, לוקח לו 21 יום. אז הוא, אם הוא, בט"ו בשבט אנחנו אומרים, הוא פורח, אז עד שמגיע אדר, חצי אדר הוא כבר השאיר את הפרחים, מתחיל להיות הפרי. אבל יש עצי שקד שעדיין, יש להם פרחים. לכן אם רואה פרחים, גם בעצי שקד, מברכים עליהם. אין בזה שום בעיה. כך כתבו הפוסקים, רבנו חיים פלאצ'י יעריך בזה במועד לכל חי, ועוד הביא שורה של פוסקים שאמרו שאפשר לברך. אותו הדבר גם כן לגבי שבת ויום טוב. למשל, יש הרבה בתי כנסת. בפרט היום, בעוונותינו הרבים, גלינו, לא רק גלינו מארצנו, ‫התרחק מעל אדמתנו, ‫גלינו מבתי הכנסת שלנו, ‫בעוונות הרבים, ‫כתוצאה מהמשבר הזה של הווירוס ‫שמרחם מיושיב אותנו אל מקומנו, ‫בבית המקדש אנחנו רוצים, ‫אם כבר, חזיר אותנו ישר לבית המקדש. ‫אז בשבת ויום טוב ‫מתכנסים יותר ‫ומתאספים יותר אנשים. ‫אז מותר. מעיקר ההלכה מותר. כל הבעיה לגבי טלטול, כמו שכתב מרן בחזון עובדיה וכדומה. אבל אם אין אפשרות, יודע, רק בשבת, אז ילכו לברך בשבת. אין בזה שום מניעה. לפי הקבלה, המקובלים היו מחמירים בזה, כיוון שיש בירור, כשאמרנו על ידי אמירת הנרחוח, וכל מיני עניינים עושים בירורים, אז היו נמנעים בשבת, עושים בחול. אבל הם היו זהירים. כמו ברכת הלבנה גם כן. היו זהירים לדעת לברך את זה בזמנו, אבל אם אדם יודע שהוא לא ישכח ויעבור ניסן, אחר כך הוא לא יברך, ואולי לא יברך השנה, שאלו אותו בשמיים, למה לא שיבחת את הקדוש ברוך הוא? זו ברכה שבאה פעם משנה לשנה, אז אפשר לברך. אם יש אנשים שהם לא באים רק בשבת לבית הכנסת, אפשר לברך גם בשבת, והוא הדין גם ביום טוב. אמרתי שדברי המקובלים היו נוהגים לא לעשות, כן? כיוון שזה נקרא מברר אוכל מתוך פסולת, אבל בשבת הבירור הוא אוכל מתוך אוכל. כך כותב רבנו הארי. על מה סמכו שלומדים תורה בשבת, מפלפלים ומקשים ומתרצים, על סמך מה? הרי אנחנו יודעים שגם בלימוד תורה אתה מברר, אתה עושה איזה בירור הלכה ואתה מברר, מסביר, אלא... בשבת זה בחול אני עושה אוכל מתוך פסולת. בשבת זה אוכל מתוך אוכל, הכל אוכל. זה התירוץ שתרצו רוב המפרשים. כך רבי אברהם פלאצ'י, יש לו את החקירה הזאת, העריך בזה, עיין שם במקומו דן בעריכות בנושא הזה. עכשיו יש לנו עוד דבר, כמו שאמרנו, שני אילנות, אבל אם אין לו שני אילנות, הוא נמצא במקום שיש שם רק אילן אחד. והוא מפחד, הוא אומר, היום אני זוכר. אם אני לא אברך היום, אני לא יודע, אני עסוק ואני טרוד, והוא עסוק בכל מיני עניינים, מטפל, יש לו ילדים שמטפל בהם, יש לו עסקים שלו, והוא מפחד, אז מותר לו לברך גם על אילן אחד,
בזה אין בעיה. כך כתב הרב חידה במורה באצבע, שהמדקדקים מקפידים שהוא שני אילנות, אבל הנה חילמה, כבר שכך כתב בפתח הדביר, שיהיו שתי אילנות, אבל לא כתוב שני מיני אילנות, אז גם מאותו מין שתי אילנות זה גם טוב. לכן בכל אופן יעשה איך שיעשה, הכל יהיה יבוא על מקומו בשלום. אז יש מקפידים שיהיו שני מינים, כמו אחד אפרסק, אחד שזיף. וכן, אחד משמש, אחד אפרסק. וכן, זה הדרך. אז, אבל, אם אין רק שניים מאלה, יברך כדי שלא ישכח, וטובה מצווה בזמנה. תמיד דבר ביתו, מה טוב. עכשיו, גם דיברנו על מחוץ לעיר. בכתחילה, טוב לצאת מחוץ לעיר. וכך כתוב, היימן, פשט הברייתא, היימן דנפיק ביומי ניסן, יוצא החוצה. ויש עניין גם על פי הקבלה, שיהיה דווקא בחוץ. אבל אם הוא קשה לו, יום זקן או חולה, לא עליכם, הוא לא יכול, ונמצא באזור שהוא לא יכול למצוא בחוץ, הוא לא מכיר איפה יש, יכול לברך גם בתוך החצר. שעד כדי כך דנו הפוסקים, אם מותר לו דרך החלון בבית, מי שחולה, לא עליכם, שם יש לה רפואה שלמה לכל חולה ישראל, אז יכול גם מתוך הבית שלו, רואה, יש לו בחצר, בגינה, יש לו אילנות, וראה אותם, מכיר עצי פרי, אילנד עם לבלבה, יכול לברך גם כן מתוך הבית, רק כדאי לצאת לעשות איזה פעולה של יציאה, אפילו לחצר או לאיזה מקום חיצוני מחוץ לבית, כדי שיברך זה. עכשיו, לגבי שנת עורלה, אף על פי שהם אסורים בהנאה, כיוון שלא נעשה בגופם איסור נגד רצון הבורא, מותר לברך, אפשר לברך, הוא עדין גם לעץ שמורכב, אפילו שהוא מורכב, לכן גם פרי הדר. יש כאלה שמחמירים על עצמם, אבל מחילה, אין איזה מקור בהלכה. פרי הדר, נכון שהפרי הדר רובו, הוא מורכב, מורכב לימון עם תפוחים ועם כל מיני פירות אחרים, אבל זה כבר החלף הלך לו, אבי אביו היה הממזר, לא הוא, לא, אין עליו דין ממזרות חס ושלום, ואילנות לא אומרים דברים כאלה, לכן כך כתבו הפוסקים, שהרב חסד לאלפים, יפה ללב, גם רבנו יוסף חיים ועוד, כתבו שאפשר לברך עליהם בשופי, גם פירות של פרי הדר, כמו תפוזים ואשכוליות וכדומה, אם יש להם פרחים. אני מדגיש, בתנאי שיש להם פרחים, וכך יעשה. מה עם נשים? נשים גם מברכות. אין, לא כתוב בשום מקום, שזה רק לגבר. היימן דנפיק, בין איש בין אישה. גברי באי חיי, נשי לבאי חיי, גם הן צריכות להודות לשם. כמו שהן מברכות ברכות הנהנים, העץ, האדמה ושהכל וכדומה, ככה ירחו גם כן על ברכת האילנות, אין בזה שום בעיה, ואין בזה גם דבר שהזמן גרמה. לא אומרים בזה מצווה שהזמן גרמה, למה? כי ברכה כמו כל ברכות הראייה. הרי על ימים ונהרות, גם אישה מברכת, היא לא ראתה 30 יום את הים, לא ראתה את ההר, כמו התבור, הכרמל, החרמון, לא ראתה אותו, עכשיו ראה אותו אחרי 30 יום, תברך עליו, עושה מעשה בראשית. אז אותו הדבר גם כאן, נשים, אותו גם כתבו הפוסקים שיש מצווה לחנך את הילדים הקטנים, שיברכו על זה, שיש בזה מעלה גדולה, כדי שילמדו שצריך לברך את הברכות הללו, ואדרבה ייקח את הילדים איתו, וכן ילכו לברך, ואם לא יכול, אז בחול המועד. אפשר בחול המועד לצאת, בעזרת השם הדרכים יהיו פתוחות והכל יהיה כמו שצריך, ואז לא נחשוש משום דבר, לא נפחד, לא מנגף ולא מענף ולא משום דבר רע, חס ושלום, יכול לברך את זה. עכשיו, הברכה הזאת היא פעם בשנה, לכן אדם שברך בארץ ישראל בניסן, ואחר כך, יצטרך לצאת לחוץ על הארץ. אז אמרתי, הרשש עליו השלום,
היה נותן צדקה. אחד הפרטים מאוד מעניין, הוא כתב בסידורו, היה נותן פרוטה כל לילה, בלילה, אומר, אחרי חצות, לפני חצות נותנים צדקה, אחרי חצות אפשר. היה נותן ואומר, ולא אצטרך לצאת מארץ ישראל לחוצה לארץ. מורבי היה מוסיף, ולא אצטרך לצאת מירושלים, חוץ ירושלים. עד כדי כך. עניין של ירושלים, מעלתה גדולה, מי שגר פה, מי שיושב בארץ ישראל, זה ארץ, תמיד עיני השם אלוהיך בא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. אז היה שם, אז מי שברך בארץ ישראל, יצטרך לצאת לחוץ לארץ, הוא הלך למשל דרום אמריקה, אמריקה הדרומית. אמריקה הדרומית זה כמו פרו, ונצואלה, ברזיל, מקסיקו, ארגנטינה, כל אלה, שם אצלם, עכשיו אצלנו עדיין חורף, אצלם סוף הקיץ. שם הסדר הוא אחר. אז הם מברכים במקום בניסן, הם שם מברכים בתשרה, מתי שיש אילני דמלבלבה. אז הוא היה שם בתשרה, לא יברך, כיוון שהוא בערך פה. זה פעם בשנה. לכן מברכים את הברכה הזאת, פעם בשנה בלבד, ולא יותר. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע ממרום, ויהיה החודש הזה בא עלינו לטובה ולברכה. זה הזמן לברך אתכם, לברך את העושים במלאכה שטרחו בשביל לשדר את השיעור הזה, להפיץ אותו ברבים, כדי שאנשים ילמדו תורה ומוסר. בפרט בימים האלה אנחנו נוסיף עוד עבודת השם ותפילה, להגיד, לא לשכוח להגיד פתאום הקטורת כל יום, רק בלילה, חצי הלילה הראשון לא אומרים. חצי הלילה השני, עד רבה ועד רבה. בן אורי כתב בפירוש, מחצות, 10:50, עכשיו שעון חורף, אנחנו אומרים את פתאום הקטורת. ואפשר לומר, ענה בכוח, יאמר גם את מה במסעות, מה שיש לסדר, בדורש ציון, זה מופיע שם בגיליון למעלה, שמה, כל סדר, כנתלו ישראל, רמסס, ליד עונין, תלון לפונון, או ליהיה עברים. וכן על זה הדרך. כל ה-42 מסעות, לפי שם, אנה בכוח. גם אנה בכוח, טוב לומר, גם בלילה, לומר אותו כמה וכמה פעמים. זה טוב, מועיל, בשביל כל דבר טוב, של שמירה, של הצלחה, בשביל כל מיני עניינים טובים. לכן, נזכר אותנו, הקדוש ברוך הוא, לעשות רצונו כרצונו, ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אמן, כן יהי רצון.